שלום לך, מיכה שרפשטיין. שלום, שלום וברכה, כיף להיות פה. הוציאו אותך מהביצה התל אביבית ושמו אותך בבסיס של חיל אוויר בין אווירונים, זה לא המקום הטבעי שלך. לא, ממש לא, אבל זאת חוויה בלתי רגילה בשבילי, כמעט ואני מבית בתל אביב. אין את הדברים הנפלאים שאני פה רואה מסביבי, כל המטוסים שזה ההיסטוריה של צה"ל, ואני מתרגש מאוד. כמה שנים אתה מפיק סרטים? אני מ-1978 או 9. וואי, שהייתי בכיתה ב' ג'. עד כמה שנים זה? 40 ומשהו שנה. מעל 40 שנה, כן. והסרט הראשון שהפקתי באופן עצמאי היה לנה, 1979 או 8. וואו, ותמיד היה לך איזה חלום להגיע גם לעניין של האוויר הישראלי, למיתוס הגדול של האוויר הישראלי? תשמע, מיתוסים, לעשות מיתוסים זה פנטסטי. הפרויקט הזה, הבמאי כבר מסתובב איתו 10 שנים, אני מסתובב על הפרויקט הזה כבר 4 שנים. וכבר יותר היה אתגר לעשות אותו ולגייס את הכסף מאשר לשים אותו, לזרוק אותו הצידה כמו שעושים הרבה סרטים שלא מצליחים להרים אותו. אבל זה אתגר וזה ממש מרגש לעשות סרט כזה. במיוחד פה במוזיאון, עוד פעם, ואני אומר את זה עם כל ההיסטוריה של צה"ל וחיל האוויר. בעצם אתה בעניין של הגשמת חלומות, זה הביזנס שלך. גם להתפרנס, אבל גם הגשמת חלומות, שמע. כל סרט שאני מפיק, אני יותר מנהנה גם. אז כן, יש גם חלומות שמקשיבים, כמו סרט מהסוג הזה, שפעם ראשונה שעושים סרט כזה, על חיל האוויר, ששת הימים, שזה היה מבצע אדיר של ניצחון על צבא מצרים וצבא סוריה, ושש או שמונה שעות הורידו להם את כל המטוסים ואת כל שדות התעופה. אדיר, בעיניי זה מרגש, אני בהתרגשות שאני פה. אתה היית אז ילד? לא, אני הייתי לא, אני הייתי חייל. היית חייל בששת הימים? הייתי בששת הימים חייל, הייתי שנה וחצי בצבא כבר, ואנחנו הוצבנו בקציעות על גבול מצרים היינו, והבסיס האם שלנו היה שיפטה. אני הייתי נחלאי. מה אתה אומר? אתה ראית את זה בעיניים? כן, בטח. אני חושב שאתה צעיר. לא, הייתי חייל כבר מעל שנה, שנה ומשהו, בששת הימים. עכשיו, מה המטרה בקרב אוויר, בסרט קרב אוויר? כלומר, מה עושים עם המוצר? מתי המוצר יהיה מוכן ומה עושים איתו? זה סרט שהוא מיועד לבתי קולנוע. אני יודע שעכשיו בתקופה הזו של הקורונה, אנחנו בתי קולנוע והקולנוע קצת בצרות, אבל זה סרט שהוא לבתי קולנוע, אחרי שהוא יוקרן בבתי קולנוע והוא יעשה את הסיבוב שלו גם ב-VOD בכל הפלטפורמות, הוא גם יוקרן בתחנת טלוויזיה. אני משא ומתן עכשיו לסגור תחנה, אבל אני לא יכול להגיד אותה את השם, אבל אחד מהערוצים המסחריים, אין הרבה, שניים. והוא יוקרן גם בערוץ מסחרי. יש איזה קטע עכשיו של להסתכל אחורה, לעשות רטרוספקטיבות כאלה, אתה רואה את שעת נעילה, מה שנקרא, כבר נהיה פה איזה ז'אנר. אני רק מצטער שלא עשו את הסרטים האלה קצת לפני כן, כי תראה את האמריקאים איך הם יודעים לעשות כבוד לסרטים שלהם בפרספקטיבה לא של 50-60 שנה, אלא 10-15 שנים אחרי כל המלחמות, אם זה בווייטנאם או בקוריאה או בכל מקום, הם עשו סרטים די מהר. אצלנו לוקח 40-50 שנה לחזור ולטפל בנושאים כאלה חשובים, כמו ששת הימים, כמו יום כיפור. מעניין שלא עשו סרט על ששת הימים, לא על חיל האוויר. אלה מיתוסים אדירים לעשות עליהם סרטים. ויש פה חלוציות גדולה של קולנוע ישראלי מצדכם להתמודד עם ה... עוד לא עשו סרט כזה בסדר גודל אשר בארץ, מסובך וקשה כמו הסרט הזה, באמת. זה אתגר אדיר לעשות את הסרט. אני אמרתי כל הזמן שזה אחד הסרטים שהכי קשים שאני הפקתי עד היום, והכי מסובכים, והפקתי עשרות, 50 סרטים אולי, אני לא יודע כבר כמה, אבל זה אחד המסובכים והקשים, וזה מהווה אתגר נפלא.
אני בטוח שאנחנו נעמוד בו בצורה טובה מאוד ונעשה כבוד לחיל האוויר כמו שאנחנו רוצים. מיכה, לקראת סיום, מה האנשים הנהדרים האלה עושים על המטוס? אנחנו קיבלנו מכם את המטוס הזה מהמוזיאון, נכון? ואנחנו פשוט, איך אומרים, השמשנו אותו, כמעט השמשנו אותו. עשינו את, הורדנו את הצבע והבאנו אותו למצב שזה היה המקור של ששת הימים. הצבע הברזל, הכסף, המתכתי. כן, כן, כן. והמיג הזה עשה עבודה גדולה בששת הימים. אמיראז'. סליחה. יצא לך פרוידיאני. וואלה. אמיראז' הזה עשה עבודה נפלאה בששת הימים. והוא עכשיו עושה עבודה בשבילנו לסרט. המטוס הזה בסרט הוא גם טס. פה הוא לא טס, אבל אצלנו בסרט הוא טס. אתה בתור איש קולנוע עושה את המניפולציה. בדיוק, לגמרי. מאוד מרגש באמת לראות את המטוס שהוא כל כך יפה. אני מאחל לך ולצוות ההפקה שתחת אחריותך בסרט הזה, הצלחה רבה בצילומים, הצלחה רבה בכל הבאות, ומאוד מודה לך. מי חשבתם? אני גם מודה לכם למוזיאון חיל האוויר, ואני מודה באמת לחיל האוויר עצמו, להפקד חיל האוויר ולכל הצוות שעזרו לנו גם במוזיאון וגם בחיל האוויר. באמת, זו חוויה בלתי רגילה לעבוד איתכם, וכמו שאמרת, אני מקבל את ברכתך על הצלחת הסרט ומקווה שיהיה שלגר גדול. תודה רבה, מברוק. תודה לך.